זהו סיפור מטריד שהתרחש בחדרי חדרים בתוככי לשכות של שופטים ומאפשר הצצה נדירה להתנהלותם. כבר עכשיו נגלה שלסיפור שלנו, שיש בו שפע של תככים ואינטריגות, יש גם מסקנה עגומה אך בלתי נמנעת. שופט אחד לא דובר אמת. ומה עושה מערכת המשפט כאשר שופט אחד מייחס לעמיתו שיקולים זרים? לא ממש תורחת או לא מסוגלת לברר את האמת. במרכז סיפורנו עומדת השופטת בלה גילאור, נשיאת בית המשפט המחוזי בחיפה. בלה בסיפור שלנו גם נשואה לעורך דין יוסי גילאור. יוסי בסיפור שלנו הוא גם שותף במשרד עורכי דין גדול בחיפה בשל יעקב, סולומון וליפשיץ ושותפיהם. בשנת 2009 דורג המשרד במקום ה-25 על ידי חברת הדירוג דן אנד ברדסטריט. המשרד שבו שותף כאמור בעלה של השופטת מעסיק כ-70 עובדים ומתמחה בעסקים, ייצוג חברות גדולות, בנקים, פירוקים וכדומה. ומטבע הדברים, עניינים רבים שהמשרד עוסק בהם מגיעים לפתחו של בית המשפט בחיפה, שנשיאתו היא כאמור בלה, אשתו של יוסי. במקרים של ניגוד עניינים, נוהגים שופטים לפסול את עצמם מלדון בתיקים כאלה ובגורלם. כך נהגה גם השופטת גילאור. תיקים שבהם המשרד של בעלה היה מעורב עברו דרך קבע משך שנים לדיון אצל סגנה של גילאור, השופט גדעון גינת. בקיץ 2007 דן השופט גינת בתיק הזה. אחד הנתבעים היה עורך דין משה ליפשיץ בעצמו, נזכיר שותף של יוסי, בעלה של השופטת גילאור. גינת, המשמש סגן נשיא בית המשפט המחוזי בחיפה, קיבל את טענות הטובה, קבע שהנתבעים הפרו חובת אמונים וחייב אותם לשלם מיליוני שקלים. לידינו הגיעו מסמכים רבים הנוגעים לפרשה וסיפורנו מבוסס עליהם. לטענת השופט גילאור, לאחר פסק הדין שפגע בשותף של בעלה, החליטה השופטת גילאור לפגוע בו. בתוכנית העבודה לשופטים שהפיצה בקיץ 2008, קבע גילאור כי השופט גינת לא ידון יותר בתיקי חברות שהנשיאה גילאור מנועה לדון בהם בשל ניגוד עניינים, ואלה יועברו לשופטים אחרים. מקפידים עם מנהלי עסקים בניגוד עניינים, מקפידים עם חברי כנסת, מקפידים עם שרים, אבל כל הסוגיה של השופטים היא נשארת כאילו מאחורי הקלעים, מאחורי איזה מסך שהוא לא מספיק שקוף. השופט גילאור ביקש פגישה עם הנשיאה גילאור. את מה שהראה שם לדבריו הוא תיאר במכתב שכתב באוקטובר 2008 לנשיאת בית המשפט העליון דורית בייניש. בפגישה מחיתי על השינויים שנערכו בחלוקת התיקים. כאשר ביקשתי הנמקה לשינוי שבוצע, אמרה לי השופטת גילאור, אני לא רוצה שאתה תטפל בתיקים שקשורים אליי. רשמתי דברים אלה מיד בצאתי מהפגישה. כאשר אמרתי שאני אינני מטפל כלל בתיקים שקשורים אליה, אלא רק בכאלה שהיא אינה יכולה לטפל בהם בשל מעורבותו של בעלה ומשרדו, הייתה תשובתה שגם תיקים אלה קשורים אליה, כמובן בשל הקשר בינה לבין בעלה. גם שופטים מבני אנוש, במקרה הזה, התלונה של השופט גינת מייחסת לשופטת גילאור שיקולים זרים הגובלים בשחיתות או בשפתו. ההסבר היחיד שניתן לתת להתנהגותה של הנשיאה גילאור כלפיי הוא תגובה בלשון המעטה על פסיקתי בהליך האמור ואולי בהליכים נוספים שמשרדו של בעלה מעורב בהם. אני רואה את הדברים כפגיעה חמורה בעצמאותו של השופט ביכולתו לפסוק בהליך המובא בפניו ללא מורא ולפי מיטב מצפונו. אני מצפה לכך שנשיאת בית המשפט העליון תתערב בעניין. נוכח חומרת האשמות, ביקשה השופטת בייניש הסברים מהשופטת גילאור, וזו הכחישה בתוקף את טענותיו של השופט גינת. התיקים הועברו לשופט אחר לטענתה, בשל העובדה שמונו חמישה שופטים חדשים לבית המשפט המחוזי בחיפה, מה שהצריך שינוי בתוכנית העבודה. הוציאה גילאור במכתבה לבייניש, כי תיאורו של השופט גינת על תוכן השיחות בינינו והדברים שכביכול אמרתי לו הוא שקרי, בדוי והזוי. מאחר מדובר בגרסאות סותרות של שני שופטים מכובדים, ובהיעדר ראיות, הכריעה בייניש במחלוקת לתופעת השופטת גילאור. היא זימנה את גינת ללשכתה בירושלים ונספה בו. את שהרה שם רשם מנהל בתי המשפט. הובאה לשופט גינת כי במצב זה ונוכח חומרת הדברים והכוונות שיוחסו על ידו לנשיאה, נמנעת אפשרות לעבודה משותפת וסדירה של שניהם באותו בית משפט. במילים פשוטות, בייניש המליצה לגילת להתנצל בפני גילאור, ולא יעשה כן, ייאלץ לעבור לבית משפט אחר. השופט גילת מסרב, במכתב לבייניש הוא כותב, דרישתך ממני להתנצל, משמעו הוא שאני העללתי עלילת שווא על הנשיאה גילאור. ינואר 2009 פונה השופט גילת לשר המשפטים דאז פרופסור דניאל פרידמן. השר מפנה את התלונה לשופט אליעזר גולדברג, נציב תלונות הציבור על השופטים. בהיעדר ראיות, גם השופט גולדברג דוחה את טענותיו של השופט החיפאי. בצר לו פונה גילת לכתובת האחרונה, מבקר המדינה, וכותב לו,
לא סביר בעיניי שההחלטה בנושא כזה תתקבל ללא דיון ענייני של ממש וללא הנמקה ראויה. ההנחה של הנציב גולדברג ששופטים הם מלאכים ושלכן לא תיתכן הטעיה בלתי מודעת אצל הנשיא לגבי זהות השופט אותו הוא ממנה, היא הנחה שניתן לחלוק עליה לגופה. במשרד מבקר המדינה הגיעה תשובה מנומסת. הם מצטערים, אבל בשל העובדה שנציב התלונות על השופטים הוא הכתובת לעניין, הם מנועים מלדון בתלונה לגופה. יש מראית עין בעייתית, שיושב נשיא בעיר מסוימת, שיש לו או יש לה קשר משפחתי עם משרד גדול באותה עיר, עצם הסיטואציה לא צריכה להתקיים. היי, שלום, שמי מיקי רוזנטל. רציתי לשאול אותך אם אי פעם רעייתך הייתי עצה איתך בעניינים האלה. לא חושב שאתם נכנס לתחום של יחסים בין בעל ואישה. אחרי שכל הרעיונות המשפטיים הללו בחנו את טענות הצדדים, באמת קטונתי מלקבוע מי פה צודק. מה שמטריד אותי היא העובדה הבאה. בשלב מסוים פנה השופט גילת לפרופסור למשפטים מרדכי קרמניצר, משפטן מוערך, שאף היה מועמד לתפקיד היועץ המשפטי לממשלה, וביקש את חוות דעתו. קרמניצר הוא אדם מחוץ למערכת, ומערכות, גם זו המשפטית, נוטות להגן על עצמן. לפיכך, לחוות דעתו של פרופסור קרמניצר משקל רב. בין היתר כתב, צירוף העובדות במקרה זה יוצר חזות קשה. החשדן עשוי לראות בהתנהלותה של הנשיאה לא רק פגיעה בכלל בדבר הימנעות מפעולה בניגוד עניינים והתנהלות הפוגעת בסדר התקין, אלא גם פעולה שנועדה לקדם את ענייניה הכלכליים. לפי אותה גישה, מדובר כאן בסילוק מתפקיד של מי שאינו נוח לאינטרסים הכלכליים והאישיים של הנשיאה. לדעת פרופסור קרמניצר, גם אם הנשיאה לא דנה בתיקים שיש לה בהם עניין אישי, עצם מעורבותה בניגודם לשופט זה או אחר, יש בו פגם חמור ומצב של ניגוד ענייני. בבדיקת נציב תלונות השופטים עלה, שאכן השופטת גילו לא מדרה עצמה לחלוטין מתיקים אלה. כללי האתיקה של השופטים טובים, אבל ייתכן שלא מספיקים. בשל העובדה שבמערכת המשפט יש הרבה מאוד קשרי משפחה, היכרויות אישיות וקשרים חברתיים, הגיע הזמן לנסח נהלים ברורים הרבה יותר ולצמצם את שיקול הדעת. לגבי נשיא או סגן נשיא שממונה על חלוקת עבודה, הוא יכול להגיד בתיק הזה אני קשור ולכן אני לא אדון בו, אדון בו מישהו אחר. אבל השאלה האם אדם כזה יכול לקבל החלטה מי ידון בתיק, זה סימן שאלה. השופט גינת נמצא בשנת שבתון באירופה. בשובו הוא יוגלה ככל הנראה לבית משפט אחר, או גרוע מכך אל מחוץ למערכת. השאלות המטרידות שעולות מן הפרשה יישארו. תגובות. עורך הדין גילאור בעלה של נשיאת בית המשפט אומר, כל טענותיו של גינת התבררו ונבדקו אחת לאחת וביסודיות בפני כל גורם משפטי ומנהלי, ונמצא שאין בהן ממש, הן חסרות שחר ובלתי ראויות. לאור המסקנות אליהן הגיעו הגורמים במערכת המשפטית, להעביר את השופט גינת מכהונתו בבית המשפט המחוזי. תגובת השופט גינת עצמו באמצעות הנהלת בתי המשפט, אין שחר לטענה כי טענות השופט גינת נסתרו, לא נעשתה כל חקירה או בדיקה, הטענות טויחו. בעקבות פסק דין שניתן על ידי השופט גינת ננקטו נגדו עיצומים. אחרי שהתלונן ננקטים העיצומים נגדו על ידי העומדים בראש המערכת בניגוד לעיקרון החוקתי של עצמאות השופט ואיסור על פגיעה במעמדו.